סימן שינחוף ג' סעיף ד' בדברי הרמ"א. הסעיף שלנו סעיף ד' עוסק בעניין קנייה בשבת. שיטת השולחן ערוך שמותר לאדם לומר לחברו, מותר לקונה לומר למוכר, תן לי ד' או אי ביצים, תן לי ד' או אי רימונים בשבת. אבל בלבד שלא יזכיר לו לא סכום של דמים ולא סכום של מידה. שלא יזכיר לו את העלות של הקנייה, שלא יזכיר לו כמה הוא חייב לו בקנייה הקודמת וכמה הוא יהיה חייב לו עם הקנייה הזאת, שגם לא יזכיר לו סכום מידה, שלא יאמר לו קילו, חצי קילו, ליטר, שתי ליטר, אבל מותר לומר לו תן לי 4 או 5 ביצים, תן לי ד' או אי רימונים, בצורה כזאת שהוא לא מזכיר לו לא דמים ולא מידה, מותר. הרמ"א חולק ומקל. הרמ"א סובר שמותר לקונה לומר למוכר בשבת, תן לי ד' או אי ביצים במחיר מסוים. גם הדין הוא שמותר. כי המחיר הוא לא בשביל שהקונה ידע לשלם למוכר את הכסף, אלא בשביל שהמוכר ידע מהי הכמות שהקונה רוצה, באיזה כמות לתת לו סחורה. אז המחיר הוא בשביל לדעת את הכמות שהקונה רוצה, ולצורך הכמות. אז לכן הדין הוא שמותר. אבל זה רק בדברים כאלה ששומתם קבועה. בדברים ששומתם קבועה, המחירים שלהם ידועים, אז כאשר הקונה אומר למוכר, תן לי ב-20 שקלים, תן לי ב-30 שקלים, אז המוכר יודע למה הכוונה. אבל בדברים כאלו שהמחיר שלהם לא קבוע, אז המחיר הוא לא סימן לכמות שהקונה רוצה, כי המחיר של הסחורה אינה ידועה. אז באופן כזה אסור להזכיר את המחיר. נקרא את הסעיף בפנים. אומר השולחן ערוך, מותר לומר לכן ואני תן לי ד' ביצים, תן לי אי רימונים בשבת. ובלבד שלא יזכיר לו שם דמים ולא סכום מידה. ולא סכום עניין לומר, הרי יש לך בידי 50 אגוזים, תן לי 50 אחרים והרי יש לך בידי 100. שלא יזכיר לו סכום דמים, שלא יזכיר לו מידה, ושגם לא יעשה איתו את הסיכום. כמה הוא כבר חייב וכמה הוא יהיה חייב עם הקנייה הזאת. אלא יאמר לו סתם, תן לי ד' או אי ביצים, תן לי ד' או אי רימונים, באופן כזה מותר. הרמ"א חולק. וכן סכום דמים אינו אסור, אלא בחיי גבנה שאומר לו, תן לי בכך וכך דמים, ויהיו לך בידי כך וכך. דהיינו, מותר לקונה לומר למוכר, תן לי ב-30 שקלים, תן לי ב-40 שקלים, כדי שהמוכר ידע את הכמות שהלוקח רוצה. אסור לקונה לומר, תן לי בכך וכך דמים, ואני אהיה חייב לך. בקנייה הזאת עם הקנייה הקודמת סכום כזה וכזה, זה אסור, כי הוא מזכיר דמים שלא לצורך הקניין אלא לצורך סידור חובותיו, זה אסור. אבל אם זה לצורך הקניין כדי שהמוכר ידע על איזה כמות מדובר, הדין הוא שמותר. וכן בסכום מידה דווקא בחיי גבנה אסור, דהיינו להגיד לו כמה מידה הוא כבר קנה, מהי המידה העכשווית ולעשות את הסיכום. אבל לומר לו תן לי מידה כך וכך, תן לי כמות זאת וזאת, מותר. אבל בלאו הכי שורי, ואף על גב דאסור להזכיר דמים כלל, היינו בדבר שאין מכחו ידוע, אבל בדבר שידוע רק שאומר לו כמה צריך, מותר. בדבר כזה שהמקח אין המחיר שלו ברור, אז אסור להזכיר מחיר, כי המחיר לא יגדיר את הכמות. אבל בדבר שהמחיר שלו קבוע, מותר לומר מחיר. כיוון שעל ידי המחיר הוא ידע את הכמות הנצרכת. כך מסביר המשנה ברורה. נו, מה להלכה? מותר או אסור? ההלכה כדברי השולחן ערוך שאסור להזכיר דמים ומידה בשום אופן, או שההלכה כדברי הרמ"א שמותר להזכיר לצורך ידיעת הכמות, כדי שידע מהי הכמות? אומר הרמ"א, ואף על פי שיש מחמירים בדבר, כבר פשט המנהג במדינות אלו להקל, וכסברה נזכרת. אומר המשנה ברורה, במשנה ברורה דברים לא פשוטים. הרמ"א אמנם מקל, אבל המשנה ברורה מביא לא ככה. והנה, יש כמה אחרונים שסוברים,
שיש להיזהר מדינה שלא להזכיר שם דמים, וכל שכן שם מידה צריך להבין למה זה כל שכן, בכל גוונה וכדעת המחבר, ומכל מקום אין למחות ביד הנוהג להקל, ויש לו על מה לסמוך. מי שרוצה להקל, להזכיר סכום דמים, להזכיר סכום מידה, להקל כדברי השולחון אורך יכול, יש לו על מי לסמוך על שיטת השולחון אורך. להקל כדברי הרמו, סליחה, יש לו על מי לסמוך כדברי הרמו. אבל ראוי ונכון למחות ביד הנוהג להקל. ראוי ונכון מאוד, סליחה, ראוי ונכון מאוד להחמיר בדבר, שלא להזכיר שם מידה או דמים, ובפרט שיכול לעשות בהתר, שיכול לומר לו מלא לי כלי זה ולמחר נמדוד אותו, ובדבר ששייך בו מניין יוכל לומר לו דרך מניין, תן לי כך וכך, ולא יזכיר שם דמים כלל, ולא יבוא לחשבון עד למחר. אמנם מי שמקל כדעת הרמו יש לו על מי לסמוך, אבל ראוי להחמיר כדעת השולחון אורך שלא להזכיר שם דמים. ובפרט, במקום שיש אפשרות אחרת, למה הוא צריך להזכיר שם דמים? יאמר לו, מחר נעשה את החשבון. למה הוא צריך להזכיר שם מידה? יאמר לו, מלא לי כלי זה, בהתר, ואז זה מותר לכתחילה. אז לכן ראוי להחמיר בדבר. עכשיו מגיע המשתבורה ואומר שיש כאלה מקומות שהיו מפקידים אצל המוכר בערב שבת סכום של כסף, ובשבת היו קונים באותו סכום. אז אסור למוכר לרשום על השם כמה הוא קנה, נקרא דברי המשנה ברורה. מה שנוהגים שכותבים בערב שבת, פלוני הניח כך וכך מאות, פלוני כך וכך, ולמחר בשבת כשנותן היין, לוקח המוכר מחט ועושה נקבים בנייר כמניין היין שלוקח. אסור לעשות כן. דו אסור להסתכל באותו כתב שכתב בו סכום המאות, דווה שיתרי הדיוטות. דהיינו, אנשים היו מפקידים בערב שבת אצל המוכר כסף, בשבת היו לוקחים את הסחורה, והמוכר, כדי שידע כמה סחורה הם לקחו, הוא היה עושה נקבים, כמניין הסחורה שהם לקחו, כמניין הבקבוקים שהם לקחו, כמניין הביצים שהם לקחו, הוא היה עושה נקבים, הוא היה עושה נקבים בנייר, אומר המשתבור, יש בזה איסור, למה? כי אסור להסתכל בפתק שכתוב שם את סכום הדמים שהם הפקידו מערב שבת, גם לעשות נקבים בנייר זה דבר לא פשוט. והוא הדין דאסור לכתוב בפתקאות בערב שבת סכום האות, ולמחר בשבת כשלוקח היין, מניח המוכר את הפתקה במקום ששם האיש כתוב אצלו. דהיינו, החן וני יניח פתקאות, יכתוב פתקאות מערב שבת, עם סכומים שונים, 5 ביצים, 10 ביצים, 15, 20, ובשבת הוא יניח את הפתק ליד השם. זה גם אסור, כי זה שיטרי דיוטויס. אסור לקרוא בשיטרי דיוטות בשבת. אז מה כן? לכן נהגו ליתן גרעין או שאר דבר על שם האיש לסימן. גרעין, כתוב משפחת כהן. אז ליד משפחת כהן המוכר יניח 4 גרעינים. סימן שהם לקחו 4 ביצים, בזה אין שום בעיה. משפחת כהן אין בזה איסור של שיטרי הדיוטות. רק שכתוב 20 ביצים משפחת כהן, בזה יש בעיה של שיטרי הדיוטות, כי כתוב מספר. אבל סתם משפחת כהן, בזה אין בעיה. אז לכן, כך היא היצעה המובחרת, להניח גרעינים, להניח סימן, על שם המשפחה, על שם האיש, והוא ידע, כפי המניין, כך הוא לקח. כך היא הכמות שהוא לקח, וזה מותר. וגבי צדקה אפשר דמותרים בפתקאות ניתן על שם האיש לזיכרון משומעה וחפצה איש או מים, ומכל מקום טוב להחמיר איך ידי אפשר, בגרעין וכיוצא בזה, וכן נהגו הקדמונים. גבי צדקה, שמישהו התחייב כסף לצדקה, מותר לו להניח פתק. למה? כי האיסור זה מחמת שטרי אדיוטות ולצורך מצווה מותר, אבל גם בגבי צדקה ראוי להחמיר ולהניח גרעינים ולא להשתמש ביתר של שטרי אדיוטות. נמשיך לסעיף הבא, סעיף A. בסעיף A נלמד בעזרת השם שאדם שמביא בשבת כדי יין ממקום למקום, שיביא אותם בשינוי. שלא יביא אותם כדרך שהוא עושה בחול, לוקח כלי גדול ומניח שם 4 או 5 קדים. זה דרך חול. אלא מה כן? יניח, יביא קד אחד או שתיים ביד, בכתף, אבל לא ייקח כלי גדול ויניח שם הרבה קדים. אלא אם כן, מדובר באופן שיש לו הרבה אורחים שהוא צריך להביא בזריזות. ואם הוא ילך ויביא אחד אחד, שתיים שתיים, אז ייקח הרבה זמן, והוא צריך להזדרז. באופן שאי אפשר בעניין אחר, אז מותר לו לקחת קופה, כלי גדול, להניח בתוכה הרבה הרבה קדים, וכך להביא אותם אל המקום שהוא צריך.
נחלקו השיטות. האם עדיף ריבוי בטרחה על פני הבאה כדרך חול, או שעדיף למעט בטרחה ולהביא כדרך חול? יש מי שאומר שמכיוון שזה ירבה לו בטרחה, אז לכן עדיף שיקח כלי גדול, יניח שם את כל הקדים, ובפעם אחת יביא את כל הקדים. במקום שילך ויחזור, ילך ויחזור, שהוא מרבה בטרחה. אבל המשתבור אומר שגם המקילים זה הכל כאשר לא יאב שמילסה. כאשר זה בצינה, אבל אם הוא מביא את זה במקום שאב שמילסה, במקום שירו אותו סוחב מסעות בשבת, בזה ודאי שאסור לכולי אלמה. גם על חשבון ריבוי בטרחה. נקרא את הסעיף. המביא כדי יין ממקום למקום. לא יביאם בסל ובקופה כדרך חול, אלא יביאם לפניו. מה זה נקרא ביד, מסביר המשנה ברורה. או על כתפו, יביא אחד או שתיים. לא כדרך חול, שזה נראה כמו שהוא נושא מסע בשבת. משום דנראה, אומר המשנה ברורה, כמעשה דחול, לשאת מסעות, אלא יביא אחד או שניים, דמוכח דלצוירך שבוסו. אפילו שישנה מדרך חול, אפילו אין בה שינוי קלות במסע. על ידי שהוא משנה הוא יתרח. הוא צריך לסחוב בכתפיים, בידיים, ככה זה יותר נוח לו. בכל זאת, עדיף לשנות אף על פי שזה על חשבון הנוחות שלו, אף על פי שזה יותר קשה לו. ואם אי אפשר לו לשנות, כגון שזימן אורחים הרבה וצריך למהר להביא לפניהם, מותר. אם הוא צריך להזדרז ולהביא, ואם הוא ילך ויחזור, ילך ויחזור, זה ייקח הרבה זמן, באופן כזה שיהיה אפשר בעניינה אחר, מותר לו להניח כלי גדול, לשים שם את כל הקדים, וכך להביא אותם. ויש אומרים, חולקים על הכל, דלמעט בהילוך עדיף, ויותר טוב להביאם בסל ובקופה בפעם אחת, מלהביאם כל אחת ואחת בפני עצמה. לפי אותם יש אומרים, אדרבה, יכנס את כל הקדים לתוך קופה אחת גדולה, וכך הוא יביא אותם בפעם אחת. עדיף שיעשה כדרך חול, מאשר יעשה בטרחה שילך ויביא כמה פעמים. אומר המשנה ברורה. ההלכה, כמו יש אומרים האלו, שעדיף למעט בטרחה ולא לעשות בשינוי, אבל כל זה במקום שאין רואים, אבל כשנושא אותם דרך מבוי המעורבת, דשכיחי בורבים, ואב שמיל סטובה, ויאמרו דלת צורך חול ומביאם, לכולי אלמה, למעט במסע עדיף. איפה שהרבה יראו, זה יהיה אב שמילסה. בחיי גבנה, גם יש אומרים מסכימים לדעה הראשונה, ששינוי עדיף על פני ריבוי בטרחה.